בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בשיעור נוסף של אדוננו החזון איש, שבפרק ד' באות ט"ו, שמדבר על תיקון המידות. ואם התורה מתקנת המידות בעמלה, ובקניין החוכמה כמשפט חקוק בחוק הנפש, עוד יש בתורה סגולת אור אשר לא יושג בשכל אנושי. ואשר אור הסגולה הזה מאיר ומזכך את נפש בעליו, לראות אור נוגה ונועם טוב טעם בדעת. אומר כאן החזון איש, לבוא ולדבר על התורה, זה צריך מישהו שמבין בתורה. אדם שלא מבין בתורה, יבוא וידבר על תורה, זה כמו בן אדם שלא מבין בבישולים, שיתחיל להגיד לך מתכונים. מה אתה מדבר בכלל? וזה הרבה יותר הבדל מזה. כי במתכונים, סך הכל, קשקשת משהו, בסוף יצא משהו. אף אחד לא יכול להגיד שזה לא טעים. אם זה לא טעים, על טעם ועל ריח, אין מה להתווכח. אבל בתורה, רק אדם שהרגיש את מתיקות התורה, רק אדם שבאמת השכיל להחכים ולהבין מהי מתיקות התורה, מהי המיוחדות של התורה, אז הוא יודע איך לבוא ולהסביר אותה לאנשים האחרים. האור החיים הקדוש בפרשת כי תבוא, בספר דברים, בפרק כ"ו, פסוק ח', כותב, מה שחז"ל אמרו בברכות, דף עמוד א', אין טוב אלא תורה. מה זה אין טוב אלא תורה? שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות ועריבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. ולא יחשב בעיניהם אלו עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. הרבה אנשים, הערך העליון שלהם זה כסף. אתה אומר לבן אדם, תקשיב, אתה מוכן לסיים מסכת? לא, אין לי כוח, עזוב אותי. תקשיב, תקבל 1,000 שקל. אתה יודע מה? אפשר לסיים 2 הרב? אפשר 2 לסיים? למה? כי הוא רוצה את הכסף. הוא אומר, אם היו אנשים יודעים את מתיקות התורה, כל העולם, כל הכסף, כל הזהב, לא היה נחשב ביניהם למאומה. מה זה מאומה? מאומה זה כלום. זאת אומרת, כל המיליונים שיש לך, לעומת חידוש אחד של תורה, לא שווה. כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. לכן, כאן מדבר החזון איש, שחוץ מזה שהתורה מתקנת את המידות בעמלה, ככל שאדם עמל, אז זה כמו אבן שמסטטים אותה. עוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ואתה רואה מאבן שהיא מכוערת, מאבן שהיא משובשת, מאבן שהיא מלאה בסדקים, משייפים אותה, מקרציפים אותה, מגרדים אותה, וזה מוריד עוד שכבה, עוד כילוף, פתאום, וואו, איזה יפה. היהלום, בשעה שמוציאים אותו מהאדמה, הוא גולמי. יש כאלה שחורים, יש כאלה מלוכלכים. עד שמנקים אותו, יוצאת הנשמה, גם של היהלומן וגם של היהלום. אם לא יצא הנשמה, זה לא יהלום. וגם אחרי זה, צריך לראות בדיוק, האם לא נשאר שם איזה נקודה שחורה. אם נשאר נקודה שחורה ביהלום, לא רואים אותה בעין רגילה, אבל הוא יכול לרדת $100,000 על נקודה. הנשמה שלנו היא הרבה יותר מיהלום, אבל צריך לשפץ אותה. אז התורה היא מתקנת את המידות בעמלה, ובקניין החוכמה, כמשפט חקוק בחוק הנפש. זה המשפטים של התורה, שהם חקוקים בחוק הנפש. אבל פה הוא מדבר על הסגולה האחרת, חוץ מהתיקון הזה, חוץ מהדבר הזה שזה הופכת אותך לבן אדם, היא בהמה לבן אדם, היא חיה רעה לנורמלי, והמתעלים גם זוכים להיות מלאכים, עוד יש בתורה סגולת אור, אשר לא יושג בשכל אנושי. מה זה סגולת אור אשר לא יושג בשכל אנושי? ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. זה מה שכתוב במגילת אסתר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. דורשת הגמרא במסכת מגילה, בדף ט"ז עמוד ב', אמר רב יהודה, אורה זו תורה. אתה יודע מה האור? אור זה לא פלורוסנט, זה לא ואט, זה לא פנס. אורה זו תורה. וכן הוא אומר, מביא פסוק, כי נר מצווה ותורה אור. פסוק בספר משלי, פרק ו', פסוק כ"ג. וההמשך שמה זה ודרך חיים תוכחות מוסר. הדרך של החיים זה תוכחות מוסר. אם האדם שומע תוכחות מוסר, אז יש לו דרך חיים נורמלית. אם הוא לא שומע תוכחות מוסר, על הפנים הדרכים שלו.
אבל קניין מצווה ותורה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. אז מה זה אורה? אורה זו תורה. כל אדם שתשאל אותו מה זה אור, אור זה פלורוסנט, אור זה חשמל, לא, זה לא נכון. פלורוסנט מוציא אור, חשמל גורם שייצא. מה זה אור? תסביר לי מה זה אור. אור זה, זה אומר שאין חושך. לא, זה גם לא נכון. פה הסברת מה הפעולה של האור עושה, אבל מה זה אור? אור בעצמותו. הקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון את האור. מה זה את האור? מה זה האור הזה? הרמב"ן מעריך על דרך הקבלה שזה אור מעצמותו יתברך. המושג של אור הרוחני הקיים זה אור מעצמותו יתברך. ואור מעצמותו יתברך זה התורה. הקדוש ברוך הוא, ככה כתוב, הרמב"ן אומר ועוד, הוא הכניס את האור שלו ואת התורה שלו ואת הקדושה שלו בתורה. בתורה. היה הבעל שם טוב, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשהיו באים ושואלים אותו כל מיני דברים, כל מיני שאלות על איפה אנשים נעלמו וכו' וכו'. הוא היה רואה ופותח איזה ספר, היה דרך הספר, הוא רואה את כל העולם. אומר, הקדוש ברוך הוא גנז את האור הגנוז בתורה, את מציאותו התברך בתורה, ועל ידי זה אפשר לבוא ולהגיע לכל הדרגות ולכל הראיות בעולם. ואדם הרי לא מבין את זה. הוא אומר, מה הקשר? מה, מתוך ספר? תגיד לי, מתוך ספר אני רואה עכשיו מה קורה בבנקוק? מתוך ספר אני קורא עכשיו? הוא לא מבין. זה מה שאומר החזון איש, יש בתורה סגולת אור, אשר לא יושג בשכל אנושי. ואשר אור הסגולה הזה מאיר ומזכך את נפש בעליו לראות אור נוגה ונועם טוב טעם ודעת. כאן החזון איש מגלה מעין דרגות של רוח הקודש, מעין דרגות של התעוררות עליונה. ואם דיברנו על יהלום, אחד מהדברים שמשתמשים כדי לחתוך יהלום, זה חוץ מכל הדברים הללו ודיסק יהלום וכל מיני אבנים וקרצופים ועניינים, עם לייזר. האור החזק של הלייזר, הוא יכול לבוא ולשבור ולנקוב בתוך היהלום ולעשות צורות מיוחדות וכו' וכו'. זה בדיוק אור אשר לא יושג בשכל אנושי, ואשר אור הסגולה הזה מאיר ומזכך את נפש בעליו. למה? לראות אור נוגה ונועם טוב טעם ודעת. מה זה טוב טעם ודעת? מה זה טוב טעם ודעת? טוב זה טוב, טעם גם אנשים יודעים, דעת זה גם אנשים יודעים, אבל מה זה שלושתם ביחד? שלושתם ביחד מדברים על מושג רוחני, דבר שהוא גם טוב והוא גם יש בו טעם והוא גם דעת. מה זה דעת? שאפשר להבדיל בו בין טוב ורע. הרבה דברים הם טובים, אבל לא טעימים. הם טעימים, אבל הם לא כל כך שייכים לקבוצה של הטוב. טוב, טעם ודעת, אלו דברי התורה. שאדם שזוכה למתיקות התורה ולאור התורה, יש לו את הדבר המעולה הזה, את האור המסוגל הזה, אור נוגה. הכוונה אור שהוא מאיר בו, אור נוגה, ונועם טוב טעם ודעת. ומה? זה לא יכול להיות אם הוא גאוותן. גאווה זה חושך, גאווה זה שפלות, גאווה זה אבדון, ולא שייך שיהיה את זה עם גאווה. ולכן הוא צריך להיות אוהב את הענווה בטבעו, ושונא את הגבהות בטבעו. פה הוא לא מדבר סתם על אדם שהוא ענב, כן, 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 הייתי פעם באיזה מקום, והיה שם איזה יהודי, שהוא מה זה היה, שפלברך, איך הוא מדבר עם כולם, או, מכילה, מכילה, או, כבוד הרב, ומי אני, מה אני, מי אני, מה אני, מי אני, מה אני, טוב, לפני שיצאתי מאותו מקום, היה שם איזה ויכוח, והוא אמר איזה מילה את דעתו, ולא התייחסו אליו, כי הוא כל הזמן אומר, מי אני, מה אני, מי אני, מה אני, ואז אני שומע אותו לוחש ככה בשקט, איך זה אנשים לא מתבטלים אליי? מתבטלים. אפילו לא אמר, לא שומעים לי. אפילו לא אמר, לא מקשיבים. איך האנשים לא מתבטלים אליי? מתבטלים? אתה יודע מה זה מתבטל? מתבטל זה אומר, אין לו מציאות משל עצמו. רק אתה קיים. אין מציאות משל עצמו. כמה אדם שייך? שמעתי השבוע, פרסמו איזה קליפ קצר, איזה שיעור, של הרב יגאל כהן.
שיהיה בריא. הוא סיפר על תלמיד שלו, היה לו תלמיד, גאפתן בצורה נוראה. משהו מפחיד. אותו תלמיד רצה שכל פעם שהוא ייכנס לבית, אשתו תתנהג אליו כאילו הוא אלוהים. כל מה שהוא אומר שתגיד לו קדוש, קדוש, קדוש. כל מה שהוא אומר. קדוש, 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 כמו שאומרים להשם צבקות. ומלוך כל הארץ כבודו. כל דבר. והוא אמר, אתה יודע מה היה הסוף? רב עם אשתו איזה סכסוך, הכניסה אותו 5 שנים בכלא. את אותו קדוש, קדוש, קדוש. קיבל השפלה של החיים שלו. בכלא שם יעשו ממנו. אדם שהוא גאפתן ביסוד, הקדוש ברוך הוא בורח ממנו, הוא מאוס. הגמרא אומרת בבבא בתרא, אימן די יאיר, אפילו האנשי ביתו לא מתקבל. אשתו סובלת ממנו, הילדים שלו סובלים ממנו. הוא יושב לו כמו איזה פחה, כמו איזה אפנדי, ובטוח שכולם חייבים לשרת אותו. ברגע האחרון שהילדים יכולים לזרוק אותו, זורקים אותו. ואז הוא מגיע ונהיה זקן, ולא שולט על כלום, אפילו לא על הצרכים שלו, וזורקים אותו בבית אבות ואפילו לא משלמים. ולוקחים ביורשים את אותו בחייו, וזהו, מתנקמים ממנו. אבל אדם שיש בו את התורה, הוא אוהב את הענווה בטבעו, זה נהיה הטבע שלו, ושונא את הגבות בטבעו. הטבע שלו לשנוא את הגבות. אוהב את החסד בטבעו, ושונא את האכזריות בטבעו. לאהוב חסד, הרבה פעמים, אדם לומד תורה, אבל אם אתה רואה שהתורה הזאת, האדם שומר אותה לעצמו, והוא נהיה אגואיסט, אדוני, התורה לא שינתה אותך, אתה בבעיה. איך אמר האדמו"ר מקוצק, פעם אמרו לו, הרב, ראית, פלוני למד את כל הש"ס. אמר, יפה מאוד, אבל מה הש"ס לימד את פלוני? כמה הש"ס חדר לו לקרביים, לעצמות? האם הוא יודע לעשות תורת חסד? או שהוא יכול להישאר עם כל התורה שלו אכזר, ואז נעשית לו סם המוות? אוהב את הסבלנות ושונא את הכעס. אף על גב, אף על פי שלפעמים התורה, הגמרא אומרת, בתענית, בדף ד' עמוד א', הייצוב המרבנן דקרתך, הורייתא הוא דקמרת חלט. אתה רואה בן אדם שהוא רותח, לפעמים זה התורה מרתיחה אותו. הלא כל דברי כאש נאום השם. אבל אם נשים לב, שם כתוב דווקא צרובה מרבנן, ורש"י מסביר שם צרובה בחור צעיר חריף. כוונה מדובר על, הוא עוד לא תמיד חכם גדול, הוא פרח כהונה. הוא רק בהתחלה של הדרך. אז עדיין התורה באה ובוערת בו ומבעירה אותו, אז הוא כזה ככה, תח, תח, תח. אבל אחר כך, דבר רחמים בנחת נשמעים, ובנחת את ואהב וסופה, הכל באהבה. יש לו סבלנות, הוא שונא את הכעס. למה? כי התורה משנה לו את המציאות. משנה. עכשיו, הבעיה היא שהרבה אנשים מנצלים את זה. מה זאת אומרת? הם יודעים שכל מקום היו מעיפים אותם, אבל אצל הרב הזה יש להם את כל הזמן ואת כל הכוח ואת כל הסבלנות ואת כל העניינים ואת כל הדברים, כמו שאומרים. ובאמת, הרב שלמה זלמן נוירבך, זכר צדיק לברכה, היה יהודי אחד שאיבד את שפיות דעתו. והוא תמיד היה בטוח שהוא חזן. הבעיה שאף אחד לא היה מסוגל לשמוע את השירים שלו. כי בישלמה, אם היה לו 1% של קול נעים, אז היה אפשר להתגבר על 99% של צרידות ועוד כל מיני קולות משונים שיותר מתקרבים למכת ערוב מאשר לכל ערב. אבל הוא, הבן אדם, היה מושלם בזיוף, מושלם בצרידות, מושלם בחוסר הבנה, והדבר הכי מיוחד, תוך כדי שאתה שומע ממנו שירים, אתה מקבל את ממרת שאנחנו אומרים בתפילה, משיב הרוח ומוריד הגשם. כולך היית מתמלא ברוק. אז אף אחד לא היה מתקרב לדלת עמותיו. אתה רוצה לשיר? תשיר, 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 אין בעיה, תשיר, תשיר. אף אחד לא רוצה לקבל איזה שפריצים של רוק וכל מיני הבל חם לתוך הפנים. חוץ מהגאון הגדול והקדוש, רבי שלמה זלמן נוירבך. כל פעם שהיה
רואה אותו? הוא היה מוריד עליו את כל השירים שיחזבו אותו הקודמים. למה? מגיע הראשון, אתה רוצה לשמוע שיש לי שיר יפה. אדון עולם אשר מלך, בוא תשמע. לא רוצה לשמוע, טוב, חכה, יבוא הרב אורבך, אני אשמיע לו את זה. השני מגיע, בוא, יש איזה שיר מיוחד, מודה אני. לא, אני ממהר, אני... טוב, חכה, יבוא הרב אורבך, אני אשמיע לו את זה. ואז כשהרב היה מגיע, הוא היה מקבל דיל של כולם, ברוך השם. הוא היה תלמוד תורה כנגד כולם. מוסר לו את כל השירים. והרב היה הולך איתו לאורך הרחוב. פסיעה ועוד שיר. ועוד שיר. ועוד פסיעה. ועוד שיר. וצרידות. ומתנות בדרך. כל מיני עניינים. ובסוף ההופעה הרב היה משלם לו גם. איזה יפה. היה משלם לו. והוא היה אמר לכולם, אתם רואים? אתם לא מבינים במוזיקה. הנה, עשיתי הופעה. אתם לא קהל טוב. חכו מחר יבוא הרב אורבך, אני אשמיע לו שירים חדשים. גם אם לא היה לו שירים, הוא היה חוזר על של אתמול. גם מכיוון שהוא לא כל כך היה זוכר, וגם מכיוון שמה זה משנה. את השטר הוא היה מקבל בסוף. זאת אומרת, העבודה על המידות של הרב אורבך לא הייתה רק לבוא ולשמוע אותו. לבוא ולתת לו את ההרגשה הטובה שזה אחר כך היה מתנקם גם בו. כי אם אתה משלם על משהו, הבן אדם חוזר על זה. זה נקרא אוהב את הסבלנות ושונא את הכעס. היה, שמעתי מהרב מזוז, שיהיה בריא, בשיעור האחרון שלו, שהוא מסר, מוצאי שבת, הרב ווזנר, בגיל 102 נפטר. היו לו הרבה בעיות, הרבה צרות, הרבה עניינים. האחות בקופת חולים, פעם הייתה צריכה לעשות לו איזה בדיקה או משהו, שאלה אותו הרב, תגיד לי, איך הארכת ימים? 102, ואתה יודע מה המיוחד ב-102? הוא לא היה על כיסא גלגלים, לא היה עם מקל, לא היה עם משקפיים, לא קעתה עינו ולא נס לכו. כלום. 102 הולך, רגיל, גם לא כפוף. אנשים לא הבינו, 102, אנשים בגיל 80 נראים יותר גרוע. אז היא שאלה אותו, הרב, מה אתה עושה? אולי הוא יגלה לרפואה. הוא אמר לה פשוט, מעולם לא כעסתי. פשוט. מעולם לא כעסתי. אדם שכועס, מחלה עיניים ומדאיב נפש. הכעס זה לשים רימון בתוך הלב שלך. ולהתפוצץ. אתה מאבד את החיים שלך בשביל הטיפשות של האחרים. אתה מאבד את החיים שלך בשביל האנשים שלא אוהבים אותך. בדרך כלל מי מעצבן את הבן אדם? אנשים לא הכי נחמדים. משגעים אותו. ואתה מאבד את החיים שלך, מקריב, שוחט את החיים שלך, בגלל הטיפשות של האחרים. בגלל אותם האנשים הרעים. וזה מקצר ימים ושנים. חותך. אם האדם היה רואה כל כעס, עוד יומיים ירד לך, עוד 5 ימים. אומרים שכל שאיפה של סיגריה מקצרת כמה שניות של חיים, כעס מקצר הרבה יותר. כעס בחיק סילים ינוח. מה זה כעס בחיק סילים ינוח? אומר שלמה המלך, אצל האדם הכסיל, הכעס הוא פה אצלו. ישר שולף. כועס על זה, כועס על זאת, כועס על זה, כועס על זה. כי אצל המיוחדים, הם מחביאים אותו באיזה מקום, עד שהוא מוציא את הכעס, יוצא את הנשמה. עכשיו, איך האדם יכול להפך לבוא ולסנוע את הכעס? אם האדם ידע מה הכעס עושה לו. מה הכעס עושה לך? ונשאל שאלה פשוטה. יש מישהו שמעצבן אותך. כדי להוציא עליו את העצבים, אתה צריך לקרות לך איבר אחד. לקרות. להתחיל בזרת. לא נראה לי שמישהו יעשה את זה. אולי יקרות לזה שיצבן אותו, אבל לא לעצמו. אבל מה נעשה שהכעס הוא מזיק לאדם עצמו? היה מרן הרב אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, גם נפטר בגיל 102. והוא, איך שהרבנית התחתנה איתו, לפני החתונה, הוא הגיע לרופא, והרופא אמר לאשתו, תתפללי שהוא יחזיק מעמד בשבע ברכות. מה זאת אומרת? אמר לו, הלב שלו מאוד חלש. מאוד חלש. אולי יתרגש, אולי משהו בלב. והוא החזיק מעמד בשבע ברכות. והרבנית אמרה לימים, הייתי בטוחה כמה פעמים במשך החיים, שהוא לא
לא ציפיתי לחיות איתו לאורך ימים ושנים. בסוף היא נפטרה, והוא ירח ימים, גיל 102. פעם אחד מהרבנים שהגיעו אליו, שאותו רב קיבל חירופים, גידופים, הפגנות, צעקות, אז הוא הגיע לרב אלישיב, הרב אלישיב אמר לו, תהיה כמוני. הוא אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לו, כל מה שמדברים נגדי, ומוציאים נגדי, ומבזים אותי, זה מגיע לי עד הכפתור בחולצה. אני לא מסכים לו לעבור את הכפתור. גיל 102. אבל כעס השם ירחם. היה סיפור פה, בארץ, משהו מפחיד מאוד. בשבת, צערנו, בית הכנסת לפעמים יש מקומות של מריבות. כל הקדוש מחברו חרב מחברו. אמצע השבת, רב הוא על מזגן. מזגן. אחד רצה מזגן, השני לא רצה מזגן. אז הוא הולך, מסדר את התריסים של המזגן לכיוון שלו. זה שיושב לידו, קר לו. הולך, מרים. ההוא שחם לא מתעצבן, הולך מוריד. ההוא זה ככה. התחיל לצעוק עליו, דחף אותו. מפה לפה, הגיעו לרמה של עצבים. אחד מהם היה חולה לב, הוא בא לצרוח עליו, קיבל דום לב, נפל מת בבית כנסת. טיפש, על מה? הרגת את עצמך, על מה? על מה הרגת את עצמך? אתה רוצה מזגן, חם לך? תפלל בבית. מה, כל כך מפריע לך? מה היה עדיף לך למות פה? בשביל מזגן אתה רב? די, אתה רואה בן אדם השני עקשן. למה? למה להילחם איתו? לא, אני, זה המזגן שלי, אני זה, מה הוא זה? די, מספיק. הרבה אנשים, אתה מאבד את החיים שלך, על מה? הרי בשביל אותו בן אדם לא היית מוכן להשקיע, לתת לו שקל. לא היית מוכן לתת לו דקה של חיים. פה אתה בא ואתה נותן לו את כל החיים שלך. זה הרבה פעמים, לא נעצר פה. כי אם אתה כועס, במילא אתה מגיע לבית, אתה כועס על אשתך, ואשתך לא מבינה מה אתה רוצה, ואז על הילדים, ואז אתה לא לומד, ואז אתה מבואס, ואז אתה מתחרט, ואז הוא הלך היום, נשרף היום. זאת אומרת, גם חוץ מכל הימים העתידיים שהכעס קיצר את החיים, גם היום הזה הלך. הלך, הלך, הלך לעבדו. כי אי אפשר ללמוד, אין דעת. רבנו האריז"ל אומר שאדם שכועס, מתחלפת לו הנשמה. השם ירחם. הוא יכול לקבל נשמה של רשע. אין הבטחה. אז אדם יכול לעשות מצוות, לעלות, להתעלות, פתאום כעס, עובר יום יומיים, אין לו חשק ללמוד, וזה במצב הטוב. לפעמים השם ירחם, מקבל דברי זוועה. למה? כי הלו, כעס בחיי כסילים ינוח. אל תהיה כסיל. אז פה כתוב, אוהב את החסד בטבעו ושונא את האכזריות בטבעו. אוהב את הסבלנות ושונא את הכעס. למה? הוא מסביר איך האדם מגיע לדרגה הזאת. כי כל ישעו וחפצו, כוונה כל הרצונות שלו, כל מה שהוא חפץ בו, של החכם לתקן מידותיו ומצטער על נטיותיו הרעות תכלית הצער. יש החזון איש באיגרת, הוא כותב, השמחה הגדולה שלי לעשות רצון השם, והצער הכי גדול שלי לעבור על משהו של רצון השם. פה הוא אומר, אתה יודע מה התכלית של האדם? מה התכלית של החכם? לתקן את המידות. אבל מה לעשות? יש לו נטיות. הוא כעסן, הוא גאוותן, הוא שחצן, הוא שקרן, הוא חנפן. כן, אבל הוא מצטער על זה. תכלית הצער, זה הצער הכי גדול שלו. לא על זה שהוא הפסיד כסף, לא על זה שפה ויזו אותו, לא. על זה שהוא עוד לא הצליח לתקן את מידת הקנאה, את אהבת האכילה, את הגאוותן, את הגאווה שלו, את התאווה שלו. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז אם האדם כל הזמן בצער על זה, אז בוודאי שהוא מכניס לעצמו את הסגולות המיוחדות הללו, לאהוב את הטוב ולברוח מהרע. ואין כאב לחכם ככאבו על היכשלו במידה של גנות. אומר האדם חכם, אין לו כאב יותר גדול בזה שהוא נכשל במידה של גנות. פה של גאווה, פה של תאווה, פה של כעס, פה של... אין, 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 אין. זה שורף את הנשמה. זה כואב לו, כואב לו, כואב לו. למה כעסתי? למה, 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 למה קינאתי? למה תאוות אכילה? למה, למה, למה אכלתי כמו חיה רעה? למה? זה הדבר הכואב ביותר בנשמה שלו.
ואין כאב לחכם ככאבו על יקשלו במידה של גנות. ומנגד, אין שמחה לחכם כשמחתו על תיקון מידותיו. או, אורך השם, היה לי ניסיון, עמדתי, פה לא כעסתי, פה לא קיניתי, פה לא התאבתי. וכמעשה של החסיד, ששכב בזווית הספינה, ולא הקפיד על זה שהטיל עליו השופכין, ושמח שמחה גדולה כשהרגיש בנפשו שלא הקפיד. מה זאת אומרת? יש כל מיני דרגות של חסידים. כל מיני דרגות. אבל כמה המידות של אותו אדם זה לפי העבודה העצמית שלו. יש בן אדם למשל, שאם ירגיזו אותו 3 דקות, הוא יעמוד. 3 דקות. אבל 3 דקות ו10, זהו. נגמר. הוא כבר התפרץ. התפרץ. למה? כי זהו. תם וגם נשלם קצה גבול היכולת. הוא לא יכול יותר. יש 1, 5 דקות. 5 דקות. ואחרי 5 דקות, נגמר. קצה גבול היכולת. אבל יש אדם שלא משנה כמה, 1, 2 דקות, 5 דקות, 10 דקות. לא אכפת לו. למה? כי הרעיון אצלו זה משהו אחר לגמרי. הרעיון אצלו זה משהו אחר לגמרי. הוא תיקן את המידה הזאת. הוא תיקן אותה. ואם הוא תיקן, נגמר. זהו. עכשיו, כל זמן שאדם לא תיקן, אז הוא בבעיה. למה? כי לך תדע מתי יתפרץ. לך תדע מתי החיה הרעה תצא. לך תדע מתי יהיה איזה זוועה. אבל אם האדם הוא שולט בעצמו, הוא לא מחשש. הוא לא חושש. למה? כי אין בעיה. באתי, התנסיתי, אדרבה, תודה רבה על הניסיון, עשית לי ניסיון טוב, עשית לי זה, חזק וברוך. זהו. הרעיון בזה בעצם הוא כדי ללמד אותנו כמה אנחנו רחוקים, רחוקים, רחוקים מהדבר הזה. הרבה אנשים חושבים שהוא מושלם. למה? פעם אחת הוא הצליח לעשות איזה משהו, זהו, אני עכשיו, ברוך השם, אני חובות הלבבות, ברוך השם, אני אורחות צדיקים, אני, הלו, כמה אנחנו רחוקים מהדבר הזה, כמה אנחנו רחוקים מהעניין הזה. כשאנחנו באים ולומדים את הדברים הללו שדברי רבנו החזון איש, אנחנו מבינים את הרעיון, מה התורה אמורה לעשות לנו בלב. ואם התורה לא עושה ככה בלב, הסימן שאנחנו בבעיה, שהתורה לא מספיקה. לא מספיקה. אם היא הייתה מספיקה, אז... אז זהו, אז אנחנו היינו, לא היה הבדל בינינו לבין החזון איש. כי אם היה, הכל היה בסדר. וכאן אנחנו, החזון איש מביא את אחד הדברים המופלאים לבוא ולהגדיר את הנוראות עד כמה האדם יכול לבוא ולהפוך את עצמו לענב. הרמב״ם כותב בפירוש המשניות שלו, במסכת אבות, פרק ד', משנה ד'. במידה הזאת לבדה של הגאווה, בין שאר המידות, המידה הזאת של הגאווה, לגודל חיסרון זאת המידה אצל החסידים, ודעתם בנזקה, כוונה הדעה שלהם במה שהיא מזיקה להם, רחקו ממנה עד קצה האחרון. חכו ממנה, הכוונה גאווה, בוא אצלם.
והנה ראיתי בספר מספרי המידות שנשאל לאחד מן החשובים החסידים, ונאמר לו, איזה יום הוא ששמחת בו יותר מכל ימיך? שאלו אחד מהחסידים המופלגים, מה היום הכי משמח לך בחיים? החתונה שלך, הבר מצווה, סיימת את השעס, מה הכי משמח לך בחיים? אמר, יום שהייתי הולך בספינה, הפלגתי בספינה, והיה מקומי בפחות שבמקומות הספינה, בין חבילות הבגדים, שמו אותי במחסן, אפילו שהוא חסיד וגדול ורב. והיו בספינה סוחרים ובעלי ממון, ואני הייתי שוכב במקומי, שמו אותי במחסן עם הבגדים. שכבתי שם, כל המיליונרים, מחלקה ראשונה, ואני שם נמצא. ואחד מאנשי הספינה קם להשתין, היה צריך להתפנות. והיא נקל בעיניו ונבזה. אומר, הוא ראה אותי ככה, בין הסמרטוטים שם, בין הבגדים, שהייתי שפל בעיניו מאוד, עד שגילה ערוותו והשתין עליי. ותמאתי מתחזק תכונת העזות בנפשו. כמה עזות מצח. זה לא בהמה, זה בא לה, זה בן אדם. וחי השם, הוא נשבע, לא כאבה נפשי למעשה הוא כלל. לא כאב לי הלב, לא, איזה בובזה אני, איך הוא משפיל אותי, ולא התעורר ממני כוח. הכוונה, לא היה לי שום איזה אמוציות, איזה התרגשות, איזה כאב לב, כלום. ושמחתי שמחה גדולה כשהגעתי לגבול שלא יכאיבני ביזוי. זה השמחה שלי, שאפילו שהוא עשה את זה, לא יזיז לי. ולא הרגישה נפשי אליו. ואין ספק, אומר הרמב״ם, שזו תכלית שפלות הרוח עד שיתרחק מן הגאווה. עכשיו, בדרך כלל, בן אדם רק היום, רק דורך על מישהו, בטעות. פתאום התורך, הבן אדם יודע להגיד 1,000 מילים בדקה. כללות, חירופים, גידופים, יכול להיות ראפר מקצועי. כלל, מה קרה? הוא דרך עליי. בסדר, לא התכוון. לא התכוון, אין לו עיניים. מה, הוא שותה? חירש, שותה וקטן, הוא ואימו, והם אימו, ומה קרה לך? פה מדובר על מישהו שהשם ירחם, במזיד, בא ועשה מעשה נפשע, מעשה בהמי, להתפנות על מישהו בעזות, בגסות, והחסיד אומר לו, שמחתי שלא מזיז לי. וזה היום הכי שמח לי בחיים. למה? כי ביום הזה נוכחתי לדעת שהגעתי לתכלית השפלות, שהגעתי לאחד הדברים הכי נוראים ונפלאים שיש בבריאה, זה להיות אדם. ואתה יודע מה ההבדל בין בהמה לאדם? בהמה שבהמה אחרת מציקה לה. התנגחת איתו. משפילה אותה. מבזה אותה. כל מיני דרכים. מכה אותה. אדם הוא מלך שהנשמה שלו, הנפש שלו כל כך גבוהה שיכולה להתעלם. היא כל כך חזקה ששום דבר לא יכול להחליש אותה. הרי למה אם מישהו אומר לך מילה, מישהו כותב לך מילה, מישהו מבזה אותך, למה אתה מגיב? כי זה הגיע לך, כי זה נגע בך. זה... הרגשת משהו, אני אענה לו. אבל אם יבוא דוגמה איזה טוקי. הוא התחיל להגיד כל מיני חירופים, גידופים. אדם נורמלי, לא יזיז לו. אדם שהוא שותה, גם זה יזיז לו. הגמרא אומרת שהורדוס לקח כמה... עופות כאלה, שזה ה... כמו טוקים כאלה, שיצעקו לו. מלך, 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 מלך. הייתה עוף אחת, שהייתה חכמה. וצעקה עבד, עבד, עבד. ידעת שהוא עבד. שחטו אותה. שחטו אותה. למה? אסור לדבר יותר מדי. אבל אדם נורמלי, לא מתרגש. כלב נובח, לא נושך. מישהו בא, מבזה אותך בשפטרון. כל בסדר. אמרת? בסדר. כל מילה שאתה מוציא מהפה, אתה מקצר לך את שנות החיים. למה שאני אכעס? למה שאני יבוא ויקח את זה בצורה כזאת שיקאב לי הלב? שיקאב לך הלב. וככל שהאדם יותר גבוה, ככה המילים לא נוגעות בו. לא אכפת לו. אמרת, לא אמרת, עשו כבוד, לא עשו כבוד. אדם גבוה מדי. הוא לא קטנוני, הוא לא קטן. חירפת, גידפת, שיקרת,
או עבדו עליי, לא שמעו לי, אמרתי מילה ולא עשו. נו, בסדר. הלאה. תמשיך את החיים, אתה גדול מדי מכל הקטנוניות הזו. אתה גדול מדי. יש שיר שהסטייפלר כתב אותו. כל השיר הוא מבוסס על הדבר הזה. אתה גדול ולא קטן. הוא אומר, אחד הבעיות של האנשים, שהם אנשים קטנים בדעת, קטנוניים. כל דבר מפריע להם. הנוחות שלהם, הם חייבים את הנוחות שלהם, חייבים את הארוחת בוקר שלהם, את המזרון שלהם, את הקפה של הבוקר, את החיים שלהם, את הכל שלהם. קטנוני. אוי ואבוי, מישהו יגיד להם מילה לו במקום. די, תגדל. תפסיק להיות קטנוני. צא מקטנוניות שבך. וכל אדם יכול לצאת, יכול לצאת. להיות אדם גדול, להיות אדם מופלא, להיות אדם כביכול מבוגר ואחראי. היום לא קוראים לזה מבוגר ואחראי, אבל זה המבוגר ואחראי. וכשהאדם יבוא ויתעלה בדבר הזה, ויגיע אליו הניסיון הזה, והוא יצליח לעמוד, כמה שמחה גדולה תהיה בו, שהוא זכה לעלות ולהתעלות ולהיקרא אדם. כל זה אך ורק על ידי התורה הקדושה, שבאה ומשייפת ומשפשפת ומסטטת ומקרצפת ומנקה ומסלקת כל מכשול וכל לכלוך, עד שיוצרת הנשמה בטהרתה. ויהי רצון שנזכה.